אז מה אמרנו שיש לנו כאן בעצם? 5 הקוביות שמופיעות לנו בעמוד הראשי באתר הבית, ובכל עמוד פנימי מינוס קובייה אחת. כל אחת מהן מוכוונת קישור אשר הוזן לה ומכוון אותה בלחיצה עם העכבר אל העמוד שהקישור מוביל אליו. מה עושים האייקונים הקטנים? סרטים ותמונות מתמונה שוב, אוסף עדות למאגר העדויות, הרשם לרשימת התפוצה והורד את ספר הזיכרון המלא. אנחנו לא יודעים מה הם האייקונים האלה? בבקשה, בכל עמוד פנימי מתחת ל4 הקוביות יופיעו לנו 4 הכישורים הללו. איך אנחנו יודעים אם הלינק ששמנו פה הוא נכון? כפי שניתן לראות, זהו לא קישור מלא, אלא שברי לינקים. למה? בתוך הקוביות כבר מוזן הלינק לעמוד הבית עצמו. בואו ניקח לדוגמה את תוסף עדות למאגר העדויות. כפי שניתן לראות, כתוב לנו כאן perpetuation, לוחסן ימני add, מקף אמצעי testimony. נחזור לאתר. בואו נסתכל מה יש לנו כאן. tomashov.org.il, לוחסן ימני, שזה בעצם הכתובת של האתר שלנו, מוביל אותנו לאתר הבית, עם perpetuation, לוחסן ימני, add, מקף אמצעי testimony, שזהו בעצם העמוד שאליו הגענו, בלחיצה על אוסף עדות למאגר העדויות. אם אנחנו משנים משהו, כבכל דבר במערכת הוורדפרס, אנחנו לוחצים על שמירת האפשרויות. הקוביות הללו הן בגרסתם האנגלית, כפי שניתן לראות, קישורים מאייקונים קבועים, אנגלית. הנוסחה היא אותה נוסחה, הלינקים הם אותם לינקים, רק השפה שונה. טקסט כותרת לצוברים בספרייה. כשניגשים לעמוד הספרייה באתר, ניתן לראות שיש לנו ספרים וכתבי עת, מאמרים, תמונות וסרטי וידאו. מה יש לנו כאן? מאמרים, כותרת, זה הדברים שהם קבועים. מאמרים, כותרת, משנה. בואו נראה איך זה נראה. מאמרים, זה הכותרת. כותרת משנה היא, במקום זה ישולבו מאמרים ומחקרים הקשורים לעיירה ולקהילה היהודית בתומשוב בעבר ובהווה. כפי שניתן לראות, מאמרים, כותרת משנה, במקום זה ישולבו מאמרים ומחקרים הקשורים לעיירה ולקהילה היהודית בתומשוב בעבר ובהווה. גלריה, זאת הכותרת, היא תמונות. גלריה תמונות. הכותרת היא תמונות. כותרת משנה, זו. כפי שניתן לראות כאן. וכדומה בסרטוני הוידאו, כותרת ראשית וכותרת משנה. אם אנחנו רוצים לשנות, כמובן שאנחנו רק שמים את הסמן של העכבר עם הלחיצה על המקש השמאלי. יכולים למחוק ויכולים לכתוב מחדש. נעלה למעלה. מה יש לנו כאן בעצם? כתובת מייל בקובייה תחתית. המייל הוא we@walla.co.il. כתוב לנו כאן שזוהי כתובת המייל שתופיע בקובייה מעוצבת שנמצאת בתחתית העמודים. למה זה מתכוון בעצם? הכוונה היא ליצירת הקשר. ביצירת הקשר זהו המייל אותו אנחנו מקבלים לשליחה בתור הגולשים, לפניות, יצירות קשר, שליחת עדות. מה יש לנו כאן? כתובת מייל, הוא מוביל אותי לכתובת מייל. הגדרות לעמוד הבית, הוא מוריד אותי להגדרות לעמוד הבית. ספרייה, מקף ספרי זיכרון, הוא מוריד אותי למקף ולספרי הזיכרון. לגבי הספרייה, כפי שאמרנו, יש את הכותרות. אך גם בתוך כל כותרת יש תכנים.
לדוגמה, בספרים וכתבי עת יש ספר זיכרון של יהודי תומשוב בעברית, ספר זיכרון של יהודי תומשוב באנגלית, שיעודכן בעתיד, וספר זיכרון של יהודי תומשוב ביידיש. למשל, מה ניתן לראות כאן? כותרת לכל הספרים בעמוד הספרייה, ספרים וכתבי עת. זוהי הכותרת, ספרים וכתבי עת. כותרת משנה לכל הספרים בעמוד הספרייה לא קיימת, לכן אין כותרת. ספר זיכרון בעברית מובנה באתר, זהו שמו. אנחנו יכולים לשנות את שמו. וזהו הקישור הישיר להורדת קובץ הספר בעברית. זהו כפי שדיברנו לפני כן על קובץ ה-PDF. כנ"ל באנגלית, הלינק הוא אותו לינק אך English במקום Hebrew, וביידיש בדיוק אותה המתכונת עם יידיש במקום English או Hebrew בלינקים האחרים. עד כאן הדרכת הוורדפרס.